מעולה. לא חתונה, בגלל זה ביקשו ממני לעשות את הטקס, גם סמל ללא חתונה, וגם גר הכירה אותי חודש אחרי שהכירה את דניאל, ונאלצה לדחות בחודש את הנסיעה שלה אליו לניו יורק בגלל הפריימריז שלי. אז זה המינימום שאני יכולה לעשות היום. למה לא חתונה? האמת שזה נראה לי די ברור למה לא חתונה. בסך הכל, דר פשוט לא רצתה חתונה, והנה אנחנו כולנו בגלל חתונה. דר רצתה, וגם דניאל, מן הסתם, למרות שלדעתי דניאל גם היה הולך על חתונה, חתונה, אבל בואו לא נדבר על זה בפורום הזה. דר רצתה אירוע הצהרתי שבו הזוג חוגג את האהבה שלו לפני הציבור, או במילים שלה, לספר לכולם שאת מאוהבת. או, בשלב הזה אתם צריכים להגיד, או, זה הדבר. אז למה לא חתונה? כי חתונה באמת היא האירוע הפומבי של הנישואין. ונישואין, אין להם שום דבר באמת לעשות עם אהבה. נישואין אין ברית, שמשרתת כל מיני צרכים ומטרות, בדרך כלל לא נעשית על ידי הגבר והאישה בעצמם, ו... כמו שכולן יודעות ויודעים, לא זה המקום להיכנס אליו, במיוחד בישראל, שבה אין חופש נישואים. יש כפייה של הנישואים הדתיים, כל זמן שאין נישואים אזרחיים, ואל תשלו את עצמכם, שלוש ההצעות שנמצאות על השולחן הן לא נישואים אזרחיים. אז המינימום שאנחנו יכולות ויכולים לעשות זה לארגן לעצמנו טקס שוויוני בראש וראשונה, שכן בטקס היהודי הוא טקס שבו הכלה שותקת, יפה ושותקת, ואם אפשר שותקת, והגבר מקדש אותה באופן לחלוטין חד צדדי, בעצם מודיע לציבור שמיום זה היא אסורה עליו, אסורה עליהם ומותרת רק לו. אז אנחנו רצינו טקס שהוא רלוונטי לחילוניות וחילוניים, יהודים ויהודיות לכל דבר ועניין, שיש להם זכות מלאה על היהדות שלנו, לא פחות מלכל אחת ואחד אחר, שרלוונטי למי שחיה בישראל בשנת 2014. ולכן, בטקס הזה אין לנו עדים. כולכם וכולכם הם העדות והעדים שלנו. זה מה שדר ודניאל רצו, הם רצו את האהובות והאהובים שלהם, שוות ושווים אליהן לחלוטין ברגע הזה, עדות ועדים לאהבה שלהם. וכאמור, לא קידושין, אלא התמסרות הדדית. דניאל. תודה. אז לפני שיש כמה מילים, קצת תודות. תודה... לבות זה בסוף. תודה, אנחנו נתחיל. לשתי המשפחות המדהימות שלנו על כל האהבה והצמיחה, על האורחים המדהימים שהגיעו לכאן לחגוג איתנו את האירוע הזה. למרב, על הניצוח ועל ההתארגנות, תודה רבה על הטקס המדהים הזה. לדר שהפיקה אותו כמעט לבד בזמן שאני באיש המקום בארצות הברית. וגם, תודה לכמה אנשים שוויתרו על התענוג להיות אתמול במילאנו ולצפות במכבי תל אביב בגלל האירוע הזה היום. אני מקווה שתשנאו אותנו קצת פחות אחרי זה. אז ככה. אז חשבנו שתרצו לדעת קצת איך כל הדבר הזה התחיל. ובגלל שאני ביליתי את 18 שנים האחרונות שלי בארצות הברית, העברית שלי היא לא מה שהייתה פעם. ולכן אני אקרא את זה קצת מהכתב. אז לפני בערך שנתיים אני הולך לי ברחובות ניו יורק עם ידידתי הטובה סיגל סיבר ממרי לינץ', שמספרת לי שלפני ימים מספר היא צפתה בעמי אילון, שהתראיין בתוכנית טלוויזיה בארצות הברית של צ'רלי רוזבאו, דיבר על עתיד כחול לבן. עמי, הכל בגללך, רק שלי. היא מספרת לי על הארגון וגם שחשוב לדעתה להשיג לו תמיכה בארצות הברית. ומה שהיא לא סיפרה לי זה שיום לפני היא כבר שוחחה בטלפון עם מנכ"לית הארגון, זו שעומדת פה לצידי, ושחוץ מגיוס משאבים לארגון יצא שהם שוחחו גם על נושאים אישיים. ואז היא אומרת לי, תשמע, אתה יכול לעזור להם. למה שלא תיפגש עם דר כשאתה בפעם הבאה בישראל? קבענו להיפגש כשיהיה בארץ בערב ראש השנה 2012, נפגשנו לפגישת עבודה של שעה אחת, שבאופן טבעי נהפכה לדייט של שלוש שעות, וכמו שאומרים באנגלית, the rest is history. עכשיו תראו, moment of truth.
אם לשפוט לפי הרקורד שלי ממערכות יחסים בעבר וכמות הפרידות של כמה מחבריי, נראה שהסיכוי שזוגיות תצליח בפוסט מודרנה ובעיקר שתשרוד את מה שמכונה נצח, או כמו שאנחנו אומרים, happily ever after, הוא בערך כמו הסיכוי שסטארט-אפ יעשה איזשהו IPO. כמובן שכל הסטארט-אפים שלי יעשו, אז לא פתאום. אינני יודע את הסוד להצלחה לא לסטארט-אפים ובהחלט לא למערכות יחסים. מה שאני כן יודע שלפחות בשבילי, בדרך כלל אותו עולם נצח מיוחל, עוברת בלחיות היטב את היום-יום עם בת זוג שתתאים. מישהי חכמה מאוד, שאפתנית עם לב ענק, ורצון לשנות ולפעול למען משהו גדול יותר ממנה, וגם מכולנו, ואני שמח לומר שמצאתי את כל אלו בך. לך, דאר, אני רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך ושאת האישה שלי. אני מבטיח תמיד לנסות להיות שם כשצריך, לאהוב עד השמיים, לתמוך בחלומותייך ובנו כלכלית, להריץ אותך ולהיות גאה במי שאת ומי שאותי, ותמיד להיות שם, לא משנה את הרכבה של הממשלה. תודה שלך. אם יש שוויון. טוב, אז כמו שמרב אמרה, ידוע לרוב האורחות והאורחים שלנו כמה אני מתנגדת למוסד הנישואים בצורה המסורתית והמדינתית שלו. היה לנו באמת מאוד מאוד חשוב להדגים אפשרות אחרת לכל מי שבקהל אולי עוד לא התחתן או שוקל את זה, או שוקלת. אבל אני רוצה היום להגיד לך, דניאל. אתה האיש שלי. ידעתי שאתה האיש שלי כשהבחנתי, למרות הרבה מאמורות בדרך, שאנחנו חולקים עולם ערכי משותף, ושאנחנו מאוד דומים בהיותנו אידיאליסטים, אבל גם ריאליסטיקנים להחריד, שאפילו חוטאים לעיתים בציניות, גם כלפי המעמד הזה ממש. ידעתי שאתה האיש שלי כשהבנתי שאתה שותף מלא לתפיסת עולם שוויונית אמיתית, וזה לא מובן מאליו למצוא גבר כמוך, אפילו כיום. במובן זה, דניאל, את הדוגמה בעיניי, ואתה מעורר בהשראה ואמונה שניתן לקיים זוגיות מוצלחת גם לפי אמות מידה טובות יותר לכל הצדדים. הדרך שבחרנו ללכת בה, יחד ולחוד, היא לא דרך פשוטה, והיא רחוקה מלהיות שגרתית. יש בה קשיים גדולים ואתגרים בלי סוף. אבל אני יודעת שאנחנו בדרך הנכונה ויותר מזה, אני יודעת שבחרתי נכון את בן הזוג שלי למסע. אני מתחייבת בפניך במעמד זה, לעשות כל שאוכל כדי להיות לך שותפה מצוינת, מעניינת ומאתגרת לחיים. אני מבטיחה לתמוך בנו כלכלית ולדאוג לרווחתנו. אני מבטיחה לעמוד לצדך, אני מבטיחה לתמוך בחלומותיך ולעודד אותך להצליח ולהגשים את עצמך. אני אוהבת אותך ומבטיחה לעשות כל שניתן כדי לשמר את אהבתנו גם בעתיד. אז השלב הבא זה שבע ברכות. בעיקרון, העיקרון של שבע ברכות הוא מאוד יפה. ולפני שניגש אל האהבה, אהבה, אבל יש פה כמה ציבור פוליטי. ולכן צריך להגיד, דר, שבכל זאת, את עושה לא חתונה שמגיע אליה נשיא המדינה הבא, אם תרצה השם. שמגיע אליה ראש הממשלה הבא, אם תרצה השם. כמה חברי כנסת בשורה הראשונה. ראש העיר פתח תקווה לשעבר, ועוד ועוד ועוד. הרבה משהו שלא הזכרתי כמובן, ואני מתנצלת, אבל אנחנו צריכות בכל זאת גם לגמור להתחתן היום. אז השבע הברכות הן ברכות אחרות בתכלית, שדר ודניאל סידרו שהקרובות והקרובים אליהם יברכו אותם במה שהן יהיו רוצות ורוצים שיברכו אותם. אז את הברכה הראשונה אני רוצה להזמין בבקשה את דנה רייזין, החברה הטובה בה"א הידיעה, לברך. טוב, אז הדברים שלך. רגע, רגע.